הצעות חוק פרטיות, יש פה דילמה בבית הזה, אני חושב, היושב-ראש, האם נכון ואיך נכון ובאיזה תדירות. אני חושב ש... מה? אמרתי במלחמה, והשאלה של הצעות חוק פרטיות, כמה, עומס, כנסת, ממשלה, אני חושב שזו שאלה שצריכה לעלות לדיון, ואני חושב שהכנסת בכלל צריכה לחשוב. היא עולה לדיון. אני יכול להגיד משהו, חבר הכנסת עודד פורר? לא, אני חושב שזה צריך לעלות לדיון, כמו שבכלל התנהלות הכנסת בזמן לחימה צריכה להיות כנראה שונה מהתנהלות כנסת בזמן רגיל. אני מניח שעם העיקרון הזה יש הסכמה. יש הסכמה והדיונים כל העת מתקיימים. אוקיי, זה מצוין. אני לא, הוא פשוט, ברור לי שזה האירוע, ולכן פתחתי באמירה שאני אומר שאנחנו לא בתקופה רגילה, ויש משמעויות, והכנסת צריכה בהתאם לתקופה לפעול, ואני בטוח, היושב ראש, שכך אתם עושים, ואני מניח שגם כמו בכל מקום יש דעות שונות ומגוונות, ותפקידך כיושב ראש הבית הזה זה באמת למצוא את הדרך הנכונה ולמצוא את המתווה בין כל האתגרים השונים. אני גם מבין שכרגע הנושא של הצעות חוק פרטיות זה לא משהו שחזר למנהגו כפי שהיה בעבר, ויש פה איזשהו אירוע ביניים כזה או אחר, ואני מבין גם את הנקודה. אני רק רוצה לציין עוד כמה דברים, היושב ראש. קודם כל הצעת... מה? כן, אני מתחיל, אני גם... אתה גם רוצה להגיד לי מה אני אגיד? אתה נהיית מאוד אקטיבי מאז שעליתי לדבר, חבר הכנסת פורר. אני מודה, אני גם שמח להגיע למליאה תמיד, ואני נמצא פה בדרך כלל יותר. הלחימה ואתגרי הלחימה במשרד החינוך מונעים ממני להגיע לכנסת כמה שהייתי רוצה, ואני חושב שחשוב גם לך, חבר הכנסת פורר, שאני אעסוק בענייני משרדי והפעילות של משרד החינוך במצב הלחימה של מדינת ישראל.